מחיר מק בסון מאבד את ההכרה שיקור בלכת מתעורר בחממה נועה, אוי נועה איך נפלת בפח חשבת שתפס לך בחור ממש מוצלח מתוק פלונדיני מרמת אביב הוא גאון פיזיקאי מדופלם היום לכל אלה אין שום זכר אבל הכי גרוע זה שהוא טבעון טיבון, סינטה, סטייק של אנטריקוט אין כבר טעם לצאת למסעדות נועה ניסינו להזהיר בזמן תחשבי איך חייך יראו הבית יהפוך חלול היד יתבח כבר להתחתן עם בוך עם בוץ פאקינג בוך לא תשים לחול בגלל הקרבון מפגינים מחוץ לרק בשר מקימים את מדרש גריורובסקי כי ככה החיים יראו עם טבעוני טבעוני החיים יראו עם טבעוני